השבת, שבת פרשת מטות מעשי. בפרשת מטות, בפרק למד ב', פסוק למד א', ויענו בני גד ובני ראובן לאמור את אשר דיבר השם אל עבדיך כן נעשה. כל הרעיון של חלוקת הארץ שמתחילה בעצם עוד מעבר לירדן מזרחה, דהיינו עוד לפני שעברו את הירדן, היה בפנייתם של בני גד ובני ראובן לשבת בעבר הירדן מזרחה. משם התחיל כל הרעיון, עד כדי כך שהרמב"ן אומר שאם בני גד ובני ראובן לא היו מבקשים לשבת שם, משה רבינו היה ממשיך הלאה ולא היה נותן לבני גד ובני ראובן או לכל מי שלא יהיה מעם ישראל לשבת בעבר הירדן מזרחה, כי אותה הארץ בעבר הירדן מזרחה זה שייך לשלושת העממים בתוספת לשבעת העממים, דהיינו עשרת העממים שרק לעתיד לבוא. שרק לעתיד לבוא יקבלו את אותו חלק. כי לאברהם אבינו הקדוש ברוך הוא הבטיח ארץ עשרת עממים, ארץ שבעת עממים הובטח לעם ישראל כאשר נכנסים לארץ כשיצאו ממצרים. ולכן אם בני גד ובני ראובן לא היו מבקשים חלק בארץ בעבר הירדן מזרחה, אז משה רבינו לא היה מתחיל את חלוקת הארץ. אם כך, נשאלת השאלה בפסוק למד ג', פתאום מוצאים דבר חדש, ויתן להם משה לבני גד ולבני ראובן ולחצי שבט מנשה בן יוסף את ממלכת סיחון מלך האמורי ואת ממלכת אוג מלך הבשן. איך נכנסים פה פתאום חצי שבט מנשה? חצי שבט מנשה לא ביקש לשבת שם, בוודאי לא שבט מנשה כולו. כל התנאי שמשה רבינו עושה עם בני גד ובני ראובן, אם תעברו חלוצים לפני השם ארץ כנען וכולי, את התנאי הזה הוא לא עושה עם חצי שבט מנשה. אז צריך להבין פה את העניין הזה של חצי שבט מנשה. איך פתאום הם נעשו כאן מחותנים לקבל חלק בעבר הירדן מזרחה כאשר הם לא ביקשו את זה? משה רבינו לא התנה איתם תנאי שאם תעברו חלוצים לפני העם אז תקבלו חלק בעבר הירדן מזרחה, ואם חצי שבט מנשה מקבל, אז למה לא שבט מנשה כולו מקבל את חלקו בעבר הירדן מזרחה? אז זאת השאלה. עצם חלוקת הארץ בעבר הירדן מזרחה לחצי שבט מנשה, נשאלת השאלה האם זו זכות לשבט המנשה. מצד אחד זאת חובה, מה פתאום לפלג את שבט המנשה לשניים? כשחצי שבט המנשה מקבל חלקו בעבר הירדן מזרחה וחצי שבט המנשה מקבל את חלקו בעבר הירדן מערבה, ומה הזכות יש בזה? אנחנו מוצאים במדרשים, אני לא רוצה להגיד מדרשים חלוקים, אנחנו מוצאים צדדים לטובה, לזכות, בעניין הזה,
וצדדים לחובה. במדרש רבה, בפרשת וישב, פרשה פ"ד, מדרש כף, על הפסוק ויקרא יעקב שמלותיו. כאשר השבטים באו והודיעו ליעקב אבינו שטרוף נטרף יוסף, אומר המדרש, רב פנחס בשם רבי יושעיה אמר, שבטים גרמו לאביהם לקרוע, והיכן נפרע להם? במצרים, שנאמר ויקראו סמלותם. כשבאו להגיד אותו שליח, עוד מעט נראה מי השליח, שגנבתם את הגביע, כתוב ויקראו סמלותם, כי הם גרמו ליעקב לקרוע את סמלותיו, את סמלותיו, לכן נפרע מהם במצרים. יוסף גרם לשבטים לקרוע, עמד בן בנו ונפרע לו, שנאמר ויקרא יהושע סמלותיו. יהושע היה לבני אפרים, כן? נשיא שבט אפרים. בנימין גרם לשבטים לקרוע, והיכן נפרע לו? בשושן הבירה, שנאמר ויקרא מרדכי את בגדיו. מנשה גרם לשבטים לקרוע, לפיכך נתקרעה נחלתו, חציה בעבר הירדן וחציה בארץ כנען. מנשה גרם לשבטים לקרוע. איפה מנשה גרם לשבטים לקרוע? אומר המתנות כהונה, הוא היה זה שרדף אחריהם על דבר הגביע, כדאית אתם במדרשות. זאת אומרת, מנשה הוא היה השליח של יוסף לרדוף אחרי השבטים ולהוכיח אותם על זה שהם כביכול גנבו את הגביע של יוסף, אשר הוא שם בשקיהם בכוונה. ואז כתוב ויקראו סמלותיהם, כן, ויקראו סמלותם, שם בפסוק בבראשית פרק מ"ד. אז הוא גרם להם לקרוע את סמלותם, לכן נחלתו נקרעה לשניים. שחצי שבט המנשה לקחו את, קיבלו את נחלתם, לא לקחו. מי לקח את נחלתם בעבר הירדן מזרחה? בני גד ובני ראובן, כי משה רבינו לא נתן להם מעצמו, אלא הם ביקשו, אז הוא נתן להם, לכן זה נקרא לקחו. אבל אצל מנשה הם לא ביקשו, שחצי שבט מנשה לא ביקש. אז משה רבינו נתן להם, הם קיבלו את נחלתם. חצי שבט מנשה קיבל את נחלתו בעבר הירדן מזרחה. וחצי שבט מנשה קיבל את נחלתו בעבר הירדן מערבה, וזה היה חובה לשבט מנשה. ולמה קרה כזו חובה לשבט מנשה? כי מנשה הוא זה שגרם לשבטים לקרוע את סמלותם. זאת אומרת שהפלגנות הזאת בשבט מנשה, לקבל חצי שבט מנשה חלקם בעבר הירדן מזרחה וחצי בעבר הירדן מערבה, זו חובה לשבט מנשה, וקרא לו זה על זה שהוא גרם לשבטים לקרוע סמלותם. אז דבר ראשון רואים שזה חובה, אבל היא גוף הקשיא, הרי מי שלח את מנשה? יוסף הצדיק שלח את מנשה. בבראשית פרק מ"ד פסוק ד', ויוסף אמר לאשר על ביתו, קום רדוף אחרי האנשים. אז אביו של מנשה, יוסף הצדיק, הוא זה שאמר למנשה, הוא ציווה אותו לרדוף אחרי השבטים ולהוכיח אותם כביכול על הגביע שהם לא לקחו, שהוא שם באמתחותיהם. זאת אומרת שהוא קיים בזה כיבודיו. אם הוא קיים בזה כיבודיו, איך פתאום נפלה לחובתו דבר כזה
שנחלתו נקראה לשניים. אז זאת שאלה נוספת. במדרש רבה בפרשת נשא, בפרשה י"ד, מדרש זין, אומר המדרש רבה, ולזבח השלמים בקר שניים. למה בקר שניים? כנגד שבט מנשה שנחלק לשניים ולקח שני חלקים בארץ, חציו בעבר הירדן וחציו בארץ כנען. האם פה זה לחובה או לזכות? צריך להגיד פה שזה לזכות, כי כוונת המדרש רבה לא להגיד פה משהו גנאי שהוא נחלק לשניים, אלא להפך, המדרש רבה בא פה לציין שהוא לקח שני חלקים, הוא קיבל כפול שניים, זכות. ולמה פה משמע שזה זכות? שהרי כל המדרשים פה בפרשת נשא, לפי המן דאמרים השניים, שהם באים גם להזמיר ולזבח השלמים בקר שניים, למשל במדרש בהמשך שמה בפרשה י"ג מדרש י"ד, ולזבח השלמים בקר שניים, אלו דוד ושלמה שהם התחילו במלכות, שאין בקר אלא לשון מלכות, כמה דתימה בדברים פרק למד ב' חטאת בקר וחלף צאן, ומתרגמינן יאיב להון ביזת מלכיון. ולמה שלמים? שהם היו שלמים, דוד ושלמה היו שלמים, מושלמים, שהיו צדיקים גמורים, והיו ישראל בימיהם מושלמים, ובימי שלמה היה מלכות שלמה, שנאמר וישב שלמה על כיסא השם, ושניהם בנו בית המקדש, דוד עשה היסוד ושלמה בנאו. כמו שאומרת הגמרא במסכת זבחים, דוד קדיש, דוד קידש את מקום המקדש ושלמה בנה את הבניין. אז הנה המדרש פה מביא את המושג הזה, ולזבח השלמים בקר שניים, בעניין חיובי. אז גם פה כשהמדרש מביא לפני זה ש בקר שניים, הכוונה היא שני החלקים שלקח שבט בנימין, חציו בעבר הירדן מזרחה וחציו בעבר הירדן מערבה, זה לזכות. אז הנה רואים פה שהחלוקה של שבט מנשה לשניים זה לא חובה לשבט מנשה, אלא זכות היא לו, שבעצם הוא לקח שני חלקים בארץ ישראל. אז הנה יש לנו פה מדרש בעניין הזה שדווקא רואה את הדבר הזה לזכות. אז איך אנחנו רואים את כל העניין הזה? עוד פעם, בני גד ובני ראובן, הם ביקשו לקבל את חלקם בעבר הירדן מזרחה. ולכן משה רבינו, מה הוא עושה איתם? הוא עושה תנאים. אני אתן לכם, אבל בתנאי שתעברו חלוצים לפני אחיכם. ובני גד ובני ראובן מקבלים את התנאי הזה, ולכן מקבלים את חלקם בעבר הירדן מזרחה. אבל חצי שבט מנשה בכלל לא ביקש. לא מוצאים בפסוקים שהוא ביקש. הוא בכלל לא מחותל לפני זה. פתאום בסוף כתוב שמשה רבינו נותן לבני גד ובני ראובן ולחצי שבט מנשה את חלקם בעבר הירדן. אז דבר ראשון, הם לא ביקשו, משה רבינו נתן להם מעצמו. ומה פתאום נתן להם? ואם נתן להם, אז למה הם קיבלו שני חלקים? ורואים שזה זכות. ומצד שני זה חובה שנתחלקה, כן, חלקם, דיינו, נתחלק שבט מנשה לחצי פה וחצי פה, זה חובה. על שם שמנשה גרם ליוסף, לשבטים, על פי ציווי של אביו, לקרוא את סמלותם. אז איך מסדרים את כל המהלך הזה? רבותיי, התירוץ נמצא בשאלה נוספת.
בספר דברים בפרק ג' פסוק י"ג, ויתר הגלעד וכל הבשן ממלכת אוג נתתי לחצי שבט המנשה, כל חבל הארגוב לכל הבשן ההוא יקרא ארץ רפאים. פה בפרשה לפני זה הפרשה מפרטת איזה מקומות קיבלו בני גד ובני ראובן, אף על פי שהיה להם בקר וצאן לרוב ולכן הם ביקשו לשבת שם. ואתה רואה בפרשה שהחלק שבני גד ובני ראובן קיבלו זה חיוור לעומת מה שקיבלו חצי שבט מנשה, אף על פי שהם היו מועטים יותר מבני גד ובני ראובן, ולפחות ודאי שלא היה להם בקר וצאן כמלוא בני גד ובני ראובן. אז איך זה שפתאום משה רבנו מתנדב לתת לחצי שבט המנשה פי כמה וכמה מאותם בני גד ובני ראובן שקיבלו את כל חלקם בעבר הירדן, כאשר לחצי שבט המנשה זה רק היה חצי, ועוד קיבלו כהנה וכהנה בארץ ישראל, דהיינו בעבר הירדן מערבה. הנציב מוולוז'ין בפרשה שלנו אומר הנציב ככה בספרו העמק דבר, פירוש על התורה: יש להתבונן שהרבה משה רבינו חלקת חצי שבט מנשה הרבה יותר לפי ערך שני שבטים אלו, וגם לא יתנה איתם תנאי בני גד ובני ראובן. אז הנה הוא שואל, הנציב שואל את השאלה הזאת, מה פתאום הוא נתן לו לחצי שבט מנשה הרבה יותר ממה שקיבלו בני גד ובני ראובן, ועוד שלא יתנה איתם שום תנאי. ועל כוכך, אומר הנציב, היה בזה כוונה פנימית שנוגע לכלל ישראל. ונראה דבשביל שראה משה רבינו דבעבר הירדן, אני מוסיף פה כמה מילים כדי לפרט את זה יותר, ונראה דבשביל שראה משה רבינו דבעבר הירדן מזרחה כוח התורה מעט. אם משה רבינו נותן את חלקם של בני גד ובני ראובן בארץ ישראל בעבר הירדן מזרחה, משה רבינו ראה שלא יהיה שם כוח תורה. על כוכך השתדל, סליחה, הנציב נמצא לא על הפרשה אלא נמצא בספר דברים בפרק ג', על כוכך השתדל להשחיל בקרבם גדולי תורה שיעירו מחשכי הארץ באור הכוח שלהם. משה רבינו רצה להשחיל, זה לשון הנציב, הוא רצה לשים בני תורה, גדולי תורה בעבר הירדן אצל בני גד ובני ראובן, ולכן הוא בחר בשבט המנשה. למה בשבט המנשה? שהרי כתוב מיני מכיר ירדו מחוקקים, חלק משבט המנשה היו מחוקקים, ומה זה מחוקקים? היינו גדולי תורה, ראשי ישיבות, כמו שמפורש בסנהדרין בדף ה' על הדכתיב לא יסור שבט יהודה ומחוקק מבין רגליו, שזה נאמר על איזה שבט? זאת אומרת שהמושג מחוקק זה עניין של גדולי תורה, ואומרת הגמרא שם בסנהדרין בדף ה', אלו בני בניו של הלל שמלמדים תורה ברבים, וכך היה בכל דור. זאת אומרת שהמושג מחוקק זה מושג של גדולי תורה, ולכן משה רבינו קבע שחצי שבט המנשה יישב בעבר הירדן מזרחה
כדי להשחיל שם גדולי תורה וראשי ישיבות. רק בסוגריים אנחנו שואלים, אז למה הוא בחר בשבט המנשה שהיו בו גם גדולי תורה וראשי ישיבות? למה הוא לא בחר בשבט יהודה שכל כולו היה מחוקק ולא יסור שבט מיהודה שהיו דיינים מורי תורה? ולמה הוא לקח משבט המנשה שהיו בו רק חלק מהם מחוקקים? אז גם זו שאלה, נשים אותה בצד. אומר הנציב, השתדל משה רבינו שיתרצו הימה לשבת בעבר הירדן. אתם שומעים? לא רק שהם לא הציעו ולא רק שהם לא ביקשו, משה רבינו נתן להם מעצמו, אבל הם לא רצו. לכן לעשות איתם תנאים, ודאי שהוא לא יכול לעשות איתם תנאים. עם מי הוא עושה תנאים, משה רבינו? עם בני גד ובני ראובן שהם רוצים. אתם רוצים? אני אעשה איתכם תנאים. אבל חצי שבט המנשה הם בכלל לא רוצים. אז לא רק שמשה רבינו לא יכול לעשות איתם תנאי, אלא משה רבינו צריך לשדל אותם ולקנות אותם. והשתדל משה רבינו שיתרצו הימה לשבת בעבר הירדן, ומשום זה הרבה להם נחלה עד שנתרצו. משה רבינו שיחד אותם כדי שיתרצו לשבת בעבר הירדן, שהוא עד כדי כך שהוא נתן להם חלק עצום בעבר הירדן מזרחה. ואך היית בירושלמי, אומר הנציב בפרק במסכת ביקורים בפרק א', אין מביאים ביקורים מעבר הירדן? מאן דאמר, אחד אומר, למה לא מביאים ביקורים מעבר הירדן? משום דכתיב, ארץ זבת חלב ודבש. ועבר הירדן אין לו שם של ארץ זבת חלב ודבש. רק ארץ שיבת עממין מעבר הירדן מערבה יש לו גדר של ארץ זבת חלב ודבש. ויש מאן דאמר בירושלמי שאומר שלא מביאים ביקורים מעבר הירדן מזרחה, כי בפרשת ביקורים, בפרשת כי תבוא, בפרשת ארמי עובד אבי, שם כתוב, אשר נתת לי ולא שנטלת מעצמך. אשר נתת לי. בני גד ובני ראובן, משה רבינו לא נתן להם. אלא למה הוא נתן להם? כי הם ביקשו. זאת אומרת שבני גד ובני ראובן הם לקחו מעצמם. ולכן אי אפשר להביא ביקור מעבר הירדן מזרחה. כי כתוב, אשר נתת לי ולא שנטלת מעצמך. מה נפקא מינה בין שני המאן דאמרים האלה? בין המאן דאמר שלא מביאים ביקור מעבר הירדן מזרחה, כי זה לא ארץ זבת חלב ודבש, לבין המאן דאמר שלא מביאים ביקורים מעבר הירדן מזרחה, כי זה לא גדר שנתת לי אלא שנטלת מעצמך. הנפקא מינה בני מנשה, חצי שבט מנשה, שאם תאמר שהסיבה שלא מביאים ביקורים מעבר הירדן מזרחה כי זה לא ארץ זבת חלב ודבש, אז גם מחלקו של שבט מנשה אפשר להביא ביקורים כי זה לא ארץ זבת חלב ודבש. אבל אם תגיד שהסיבה שלא מביאים ביקורים מעבר הירדן מזרחה כי זה לא גדר אשר נתת לי אלא זה גדר אשר נטלת מעצמך, בני חצי שבט מנשה לא נטל מעצמו, כי באמת משה רבינו נתן על פי הקדוש ברוך הוא לחצי שבט מנשה, אז מהצד הזה כן אפשר להביא ביקורים מעבר הירדן מזרחה. הירושלמי מביא את שתי הדעות. אחרי זה הירושלמי מביא, עומר הבבין, כן? מאן דאמר אשר נתתי לי ושלא נטל מעצמי, חצי שבט מנשה לא נטלו מעצמם. מה? משה הביא להם. זה הכוונה אשר נתת לי, שמשה רבינו הביא להם. כן, משה, על פי השם. פירוש שלא נטלו, כי אם על ידי בקשת משה, הוא מסתם עשה על פי השם. וזהו סדר הפסוקים שהוכיח משה לישראל. שהחל לחלוק
נחלת בני גד ובני ראובן, ולא יכול לגמור עד שדיבר עם חצי שבט מנשה וגמר עמם ונתרצו בחלקם. כל עוד שבט מנשה לא הסכימו לקבל את חלקם בעבר הירדן מזרחה, משה רבינו לא יכול לסגור עם בני גד ובני ראובן. כי ראשית, מה הוא צריך לדאוג? שיהיה תורה שם, שיהיו גדולי תורה, שיהיו ראשי ישיבות, שיהיו ישיבות. ואחר כך סיפר להם העניין כמה השתדל להשתיל בקרבם גדולי תורה. אומר הנציב בסוף, ומזה ילמדו לדורות להשתדל לדור במקום תורה דווקא, כי בזה תלוי חיי ישראל. אפשר להבין מהנציב שמה הכוונה? שצריך לגור בירושלים, בבני ברק, שצריך לקור במקום תורה. זה נכון, אבל זה לא אומר שצריך לגור דווקא בירושלים בבני ברק. אדרבה, נהפוך את כל ארץ ישראל למקום תורה, וממילא יהיה חיוב לשבת באותם מקומות. וכדאית בכתובות בדף קי"ד עמוד א', כשם שאסור לצאת מארץ ישראל לבבל, כך אסור לצאת מבבל לחוץ לארץ. למה? הרי גם בבל זה חוץ לארץ. אלא מפני שבבבל, לפי שיש שם ישיבות המרביצות תורה תמיד, כך פירש רש"י שם בכתובות דף קי"ד עמוד א'. כל זה הראה משה רבינו לדורות מה שעשה בזמנו. לפי הנציב, כל השאלות שלנו מתורצות. ברור שמשה רבינו החליט לתת לבני גד ובני ראובן את ארצם, את חלקם בארץ בעבר הירדן למזרחה, מפני שהם ביקשו, ורק לאחר שהוא התנה איתם, ורק לאחר שהוא דאג שבאותם מקומות יהיו מקומות של תורה. למה דווקא לחצי שבט המנשה? מפני שמנשה גרם שהשבטים יקראו. נכון שהוא עשה את זה על פי ציווי אביו, והוא קיים בזה כיבודיו, זה נכון. אבל בפועל הוא נגרם שהשבטים קראו בגללו. זה נכון. הוא עשה כיבודיו, הוא קיים מצווה ולא הייתה לו אפשרות אחרת, אבל בפועל זה מה שקרה. ולכן שבטו של שבט מנשה, חלקם בעבר הירדן וחלקם בארץ ישראל, שכיוון שהוא גרם לשבטים לקרוע, גם נחלתו תהיה קרועה. מצד שני, יש בזה זכות גדולה. למה? כי הוא זוכה לקיים תורה בעם ישראל. הוא זוכה גם בפועל לקבל חלק גדול בעבר הירדן מזרחה כתשלום להתרצותו להיות בעבר הירדן מזרחה. ובזה נשלמה התמונה כולה. ולכן אנחנו מוצאים במדרשים שיש חובה בחלוקת בני מנשה לשני חלקים, ויש בזה זכות. לא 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 כי זה בכלל לא כתוב שהיו רוצחים, כתוב שהיו דבר ראשון, כתוב שהיו ערי מקלט. אבל מתי? לא נכון, אבל מאיפה הם באו? זה לא כתוב. וגם מתי התחילו להיכנס שם? אז תסתכל אחרי שהקימו בארץ. בטח. אבל אני שואל אם זה קשור לא נראה, בכלל לא נראה. רבותיי, זה העניין של בני מנשה, של חצי שבט המנשה, שנכלל בחלוקת הארץ בעבר הירדן מזרחה, ובחצי חלקו בעבר הירדן מערבה. במסכת קידושין, שזכינו ללמוד הזמן הזה, בדף פ"א עמוד ב', כתוב ככה: דתניא, אישה אפרם
והשם יסלח לה. פרשת השבוע. כן? פרשת נדרים. מה זה אישה אפרה והשם יסלח לה? במה הכתוב מדבר? הרי אם בעלה, אישה, כן, אישה זה לא אישה. אישה, מפיקי, בעלה כאילו. אישה, האיש שלה. האיש שלה, בעלה, הפר לה את הנדר, והיא עברה על הנדר, אז למה השם צריך לסלוח לה? הרי אין נדר, כי הרי בעלה הפר לה את הנדר. אומרת הגמרא, במה הכתוב מדבר? באישה שנדרה בנזיר, ושמע בעלה והפר לה, והיא לא ידעה שהפר לה בעלה. אמנם הוא הפר לה, אבל היא חשבה שיש עליה נדר, ובכל זאת מה היא עשתה? היא עברה על הנדר, והייתה שותה יין ומתאמה למתים. אז נכון שבפועל היא לא עברה עבירה, כי לא היה עליה נדר, כי בעלה הפר לה את הנדר. אבל היא חשבה שיש עליה נדר. רב עקיבא, כי האווה מת אליה, פסוקה האווה בכי. כשרב עקיבא היה מגיע לפסוק הזה, הוא היה בוכה. אמר, ומה מי שנתכוון לאכול בשר חזיר? ועלה בידו בשר טלה, אמרה תורה, צריכה כפרה וסליחה. הרי היא התכוונה לאכול בשר חזיר, היא התכוונה לעבור על איסור. כי היא חשבה שיש עליה נדר, והיא שתתה יין ותנתמה על המתים. אבל בפועל לא היה עליה איסור, כי לא היה עליה נדר, כי בעלה הפר לה את הנזירות. מי שנתכוון לאכול בשר חזיר ועלה בידו בשר חזיר על אחת כמה וכמה, ועל זה בחר רבי עקיבא. זאת אומרת שרבי עקיבא היה פה בבחינת רואה את הצד הלא טוב שבדבר הזה עד כדי בכי כשהוא היה רואה את הפסוק הזה. ולמה אני הגדרתי את זה בצורה כזאת? שהוא ראה כאן את הלא טוב שבדבר עד כדי בכי, מפני שאנחנו מוצאים ברבי עקיבא עצמו שהיה רואה הרבה דברים בצורה יותר חיובית. הגם שבדברים הללו יש הרבה מן השלילי אולי, הרבה יותר מזה. כתוב במסכת מכות בדף כ"ד עמוד א', וכבר היה רבן גמליאל ורב לוזה בן עזרא ורב ישוע ורב עקיבא מהלכים בדרך והתחילו בוכים כששמעו כל המונה של רומי, ורב עקיבא היה משחק. אמרו לו, מפני מה אתה משחק? אמר להם, ואתם מפני מה אתם בוכים? וכולי וכולי. אמר לי, לכך אני משחק. ומה לעוברי רצונו כך? שיש להם כל הטובה הזאת, לא עושה רצונו על אחת כמה וכמה. אבל בשבועותו זמן הם היו בגלות. לא בגלות ממש, אלא בגלות, זאת אומרת, היה עליהם שלטון זר. בכל זאת רב עקיבא ראה את הטוב שבדבר. כולם בוכים והוא משחק. משחק מלשון שחוק פינו. שוב פעם אחת היו עולים לירושלים, כיוון שהגיעו להר הצופים קרו בגדיהם. כיוון שהגיעו להר הבית ראו שועל שיוצא מבית קודשי הקודשים, התחילו הן בוכים ורב עקיבא מצחק. אמרו לו, מפני מה אתה מצחק? אמר להם, מפני מה אתם בוכים? אמרו לו, מקום שכתוב בו ועזר הקרב יומד ועכשיו שואלים הלכו בו ולא נבכה. אמר להם, לכן אני צחק, לכן אני מצחק, דכתיב ועיד על יעדים נאמנים את אוריה הכהן ואת זכריה בן יברכיהו. וכי מה עניין אוריה אצל זכריה? הרי זה שתי תקופות, אוריין במקדש ראשון וזכריה במקדש שני, אלא תלה כתוב נבואתו של זכריה בנבואתו של אוריה. וכיוון שהוא ראה שהוא נבואתו של אוריה מתקיימת, אז גם תתקיים במהרה נבואתו של זכריה. שכתיב, עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים, עד שלא נתקיימה נבואתו של אוריה הייתי מתיירא שלא תתקיים נבואתו של זכריה. עכשיו שנתקיימה נבואתו של אוריה,
כן? בידוע שנבואתו של זכריה מתקיימת, אוטוטוט, בלשון הזה אמר רבי עקיבא, אמרו לו רבי עקיבא, אמרו לו עקיבא ניחמתנו, עקיבא ניחמתנו. זאת אומרת, רבי עקיבא רואה את הטוב שבדבר. כך גם בגמרא במסכת סנהדרין בדף קופה א' עמוד א', משחלה רב לזר נכנסו תלמידיו לבקרו. אמר להם, חמה עזה יש בעולם. על עצמו היה אומר, אומר רש"י, שכעס עליו המקום והכביד עליו חליו. התחילו הן בוכים ורבי עקיבא משחק. אמרו לו, למה אתה משחק? אמר להם, מפני מה אתם בוכים? אמרו לו, אפשר? ספר תורה שרוי בצער ולא נפקה? אמר להם, לכך אני משחק. שכל זמן שאני רואה רבי שאין ינוך מחמיץ, ואין משפטו, ואין פשטנו לוקה, ואין שמנו מביש, ואין דבשנו מדביש וכולי. אמרתי, שם אחד ושלום קיבל רבי, הכוונה רבי, לא רבי רבי, אלא רבי, הכוונה היא לרב לזר. קיבל רבי עולמו פה, רבי קיבל עולמו, ועכשיו שאני רואה רבי בצער, אני שמח, כי סימן שאת השכר הוא יקבל לעולם הבא. אנחנו רואים לכל אורך הדרך, את רבי עקיבא שרואה רק את הטוב שבדבר. גם במסכת ברכות בדף ס"א עמוד ב', פעם אחת גזרה מלכות הרשעה שלא יעסקו ישראל בתורה, פפוס בן יהודה מצא לו לרבי עקיבא שהיה מקהיל קהילות ברבים וכולי. הוציאו את רבי עקיבא להריגה, זמן קריאת שמע היה, והיו סורקים את בשרו במסריקות של ברזל, והיה מקבל עליו עול מלכות שמיים. אמרו לו תלמידיו, רבינו עד כאן, אמר להם, כל ימי הייתי מצטער על פסוק זה, בכל נפשך, אפילו נוטל את נפשך, את נשמתך. אמרתי, מתי יבוא לידי ויקיימנו? עכשיו שבא לידי לא אקיימנו? במסכת יומא בדף פה עמוד ב', אמר רב עקיבא, אשריכם ישראל, לפני מי אתם מתארים? מי מתאר אתכם? מדבר פה על אנשים טמאים. אז מה רב עקיבא רואה? הוא לא רואה את הטומאה, מה הוא רואה? הוא רואה את הטהרה, כמו שראינו בפירוש המשניות לרמב״ם במסכת פרה, בפרשת חוקת, ראינו שהרמב״ם אומר, מי גדול יותר ממי? זה שלא נטמא או זה שנטמא ונטהר? אז ראינו בפירוש המשניות לרמב״ם שהרמב״ם אומר שזה שנטמא ונטהר, הוא מתאר את עצמו, הוא יותר גדול ממי שלא נטמא. למה? כי עליו התורה אומרת טהור יהיה. על מי שלא נטמא התורה לא קוראת לו טהור. כי הוא לא היה לו טומאה, אז גם הוא לא יכול להיקרא טהור. הוא ממילא טהור, אבל אין לו מעלה של טהרה. הסברנו את זה על פי המהר"ל בנצח ישראל. שאם כי הגלות הוא דבר לא טוב, אבל יש בו דבר טוב, כי הגלות מביאה לידי גאולה. כי אם לא הייתה גלות, לא הייתה גאולה. כי העם שלא יצא לגלות, אתה גם לא יכול לקרוא לו עם שנגאל, כי הוא נמצא במצב סטטי. וצריך להגיע למינוס כדי להגיע לפלוס. ההבדל הוא ברור, רבותיי. כל הגמרות שראינו, חוץ מהגמרא הזאת במסכת קידושין, ששם רבי עקיבא בכה, מפני שבכל הגמרות הללו המצב היה כבר נתון. כבר הגיעו למצב הזה, למצב השלילי כביכול. כשכבר נמצאים בדיעבד במצב השלילי, אז רבי עקיבא מחפש את הטוב. את החיובי, את התקווה שיש בכל מצב שלילי, לראות את התקווה בדבר. כבר נטמאת, אז תראה את החיובי שבטהרה. אשריכם ישראל לפני מי אתם מטהרים. ומי מטהר אתכם? אתה רב לזר, אתה כבר חולה. אומר רבי עקיבא, תראו איזה יופי.
את השכר שלו יקבל כולו לעולם הבא. כי אם היה פה מקבל את השכר שלו, הייתי דואג. אם היה לו פחות כאבים. ראו המולה של רומי, ראו שועל יוצא מבית קודשי הקודשים. עם ישראל כבר נמצא בגלות. הדרך היחידה, אומר רבי עקיבא, היא דרך של תקווה, של שחוק, של ראיית הטוב לעתיד. אבל במסכת קידושין, שם לא מדובר על המצב הקיים. שם הגמרא מדברת על אישה שעומדת ולכתחילה אומרת, אני אעבור על הנדר. על זה הגמרא מדברת. כשאדם עומד לכתחילה ויש לו מחשבה פסולה על העתיד, איך להגיע למצב שלילי, על זה בכי רבי עקיבא. אם אדם חוטא, אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. ודאי שרבי עקיבא היה רואה בזה את הטוב, שהנה חטאת, קרה שחטאת. אז תראה איזה מצב אתה, עכשיו אתה במצב של תשובה. ובמקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים, וזה אותו רעיון, כמו על פי הרמב״ם, שמי שנטמע גם יש לו זכות להיטהר. אבל מי שלא נטמע, אין לו את הזכות להיטהר. והתורה אומרת, טהור יהיה על זה שנטמע ונטהר. מי שלא חטא, הוא לא יכול לעשות תשובה. מי שחטא, יש לו את הזכות לקפות את היצר ולעשות תשובה. אז זה כבר אחרי שהוא חטא. אבל להגיד שמי שלא חטא, עכשיו הוא, יש לו מעמד מיוחד בזה שהוא עומד לחטוא, מי יעלה על דעתו דבר כזה? שאדם שיש לו מחשבה לחטוא, אנחנו נמצא בזה את הטוב? אין בזה שום טוב. אין בזה שום חיובי. ולכן אומרת הגמרא, רבי עקיבא, כי אבי מתי לה יקרא, אישה אפרם והשם יסלח לה, שמדובר על אישה שבאמת אין לה נדר, אבל היא חושבת שיש לה נדר, ואם מלכתחילה אומרת, אני אתעמל למתים, אני אשתה יין, אז זה אומר רבי עקיבא, אני לא מוצא לה שום זכות. כי להכניס בתוכנו כוונה התחלתית, לכתחילה, להתכונן לחטא, אין בזה שום זכות. ודאי אדם שכבר חטא, רבי עקיבא היה מוצא לו זכות גדולה. שיש לו את הזכות לקפות עכשיו את היצר ולעשות תשובה. אשריכם ישראל לפני מי אתם מתארים, שזה לא הכוונה רק למקווה, אלא הכוונה היא לתשובה שהיא מתארת את הלב של האדם. כי האדם לא יכול לטבול במקווה כשעדיין לא, אין לו תשובה אמיתית בתוך הלב, הרי זה טובל בשרת בידו, כמו שהרמב״ם מביא בהלכות תשובה, על המושג המושאל, שמי שעושה תשובה ולא יתחרט כראוי, הרי זה כטובל ושרץ בידו. אז יש לנו, הקדוש ברוך הוא מביא לנו הרבה זכויות, הוא נותן לנו הקלות. אז בשזה אדם יעמוד ויעשה מחשבות רעות? וחוץ מזה פה מדובר שהיא נטמעה בפועל. אז זאת אומרת שהיא תכננה. היא תכננה בקפידה את החטא שלה. על זה רב עקיבא אומר, אני לא מוצא לה שום זכות. וכל אדם בישראל שחוטא, כי אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא, לא יחטא, ואנחנו ודאי לא באים לפה למצוא חובה חס ושלום על אף אחד, ולא על עם ישראל בכלל, ולא על שום אדם, אין ספק. אבל בוודאי שאנחנו צריכים לעבוד על עצמנו, כן? שלא לא תביאנו לו לידי חטא ולא לידי עבירה ולא לידי עוון ולא לידי ניסיון ולא לידי ביזיון. ולכן על הכיוון הזה רבי עקיבא לא מוצא שום צד חיובי. אבל כשאדם כבר נמצא, כשעם ישראל נמצא בגלות,
כששואל יוצא מבית קודשי הקודשים, אומר רבי עקיבא, זה ניצוץ של הגאולה העתידה, שכבר נתקיימה נבואתו של אוריה, ממילא כבר תתקיים בעזרת השם נבואתו של זכריה, שעוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים. ואנחנו ברוך השם בדור שלנו אנחנו עדים לזה, אנחנו עדים ברוך השם לחזרת עם ישראל לארצו, לבניין הארץ, לבניין התורה בארץ ישראל. כמו שרבינו, משה רבינו שתל ראשי ישיבות, גדולי תורה, וכך צריך לעשות בכל תחומי ארץ ישראל, לשתול שם את התורה, לא רק בגלל עניין הסגולי של לימוד תורה בכל מקום בארץ ישראל, כמו שראינו לא פעם מבעל הלבוש שרד בפרשת שלח, שכל מקום בארץ ישראל יש לו חלק בתורה, והחיות של אותו מקום בארץ ישראל הוא מאותו חלק התורה. וראינו על זה על עתניאל בן קלאס שהחזיר את ההלכות, שלכן רצו יכולו לכבוש את קריית ספר, ולא נחזור על זה עכשיו. אז חוץ מעצם העניין, הזכות הסגולית של לימוד תורה בכל מקום בארץ ישראל, יש בזה עניין מהותי של חינוך, יש בזה עניין מהותי של נשיאה בעול של כלל ישראל, בהחדרת התורה, בהחדרת החינוך היהודי המסורתי לכל מקום ומקום בארץ ישראל. ובעזרת השם, בזכות זה, אנחנו עוד השנה יהפוך בעזרת השם, היום צום הזה של תשעה באב, יהפוך בעזרת השם ליום שמחה גדולה בבניין בית המקדש, בביאת משיח צדקנו במהרה בימינו אמן. אמן.